זהו, עצור. ככה הקשרת. שבור אותה ימינה, תייג ימינה עוד קצת. קדימה או אחורה? אחורה. ימינה. ימינה? סליחה. ימינה שלי. זהו, קשר את הרגל לפה. זהו. לא, עכשיו. חכה, עוד קצת, עוד... תמשיך ככה לאט, אני אגיד לך מתי גז. עכשיו. צריך יותר ימין. יפה, ככה. יפה, עלית. גז מתמשך, אל תפסיק. לא, עצור. חכה. לך צלם את זה, מה אתה עומד לי פה? מה, אני רוצה לעזור? צלם, מה שיקרה. לא, נראה לי... שנייה.